עמרי, כספי, מה שלומך? מצוין, הכי טוב שיכול להיות. היום אני 24 שעות אחרי הניתוח. נשקר אם אגיד שלא הייתי בלחץ ומתח לפני. טבעי, לא? אני חושב שכן. גם לפני משחק, לא? גם מעבר לזה שזה גם קריירה וכן הלאה, זה גם החיים שלי ושל כל הסובבים שלנו וכל מי שרוצה לעשות את הניתוח הזה, אבל... נפלאות הטכנולוגיה, אני חושב. טכנולוגיה, דוקטור ונדר, זה היה באמת תהליך מדהים, באמת. ועכשיו 24 שעות אחרי, איך אתה רואה? האמת שראיתי טוב כבר אחרי הניתוח. הרגשתי טוב, יצאתי מפה בלי עדשות, בלי כלום, וראיתי טוב. היום 24 שעות אני כבר רואה מצוין, בשתי העיניים. נהגתי לפה לבד, בטח בלי עדשות, בלי משקפיים, כל היום. אני מרגיש שהעיניים בריאות וטובות וחזקות, אין לי כאבים כמעט בכלל, בטח לא משהו יוצא דופן. ושמח בעיקר. אז עכשיו תקלע הרבה יותר סלים. אני מקווה. עכשיו אין לי יותר תירוצים. אנחנו בטוחים, אתה הגאווה הישראלית שלנו ב-NBA, ותודה עמרי, ותתחדש. תודה לכם.